אחיי ורעיי, אנחנו בשבוע הקרוב זוכים להגיע לתקופת השובבים. שובבים, זה משמות עד משפטים. מה הזכות הגדולה? שזה כמו יציאת מצרים, היה לנו אפשרות אז לצאת מכל, לא רק ממצרים פיזית, אלא מכל תרבות מצרים, גם כל שנה ושנה בתקופת השובבים, יש בנפש אפשרות לצאת מכל הקלקולים של מצרים. מה זה קלקולים של מצרים? כמובן זה ערוות הארץ, כל מה שקשור לחטאים של עריות, אדם, יש לו כמו מקווה כזה גדול. מתחילת השובבים, זאת אומרת ממוצאי שבת ויחי, עד פרשת משפטים. יש אפשרות לצאת מבלבול הדיבור, כמו שהיה לפרעה, פרה. יש אפשרות לצאת מתחושת העבדות, המסכנות, העייפות והחולשה. פתאום אדם יכול לצאת ולהרגיש שהוא אריה. כן? זה בתקופה הזאת. אתם רוצים להרגיש אריות? אז זה התקופה הזאת. זה התקופה שבה יש לכם סייעתא דשמיא מיוחדת. רוצים לתקן את הדיבור? רוצים לתקן את הדיבור? כן. יש לך דיבור טוב? דיבור מהיר? דיבור כמו משה? מרומם, מחזק, עוצמתי? זה הזמן. זה הזמן. רוצים שיהיה לכם לב טהור? כן. אז זה הזמן. הזמן, השובבים, זה תקופה מדהימה. רבי יוסף קארו, עליו השלום, בתקופה הזאת מתעלה בכל מיני דרכים להתחזק. כל אחד מאיתנו יכול. יש עושים תניות דיבור, יש כאלה שעושים תניות ממש, יש כאלה שעושים התחזקות. כל דבר שהוא כדי לצאת, אנחנו רוצים להתנתק לגמרי ממצרים ולבוא לגמרי לירושלים. יהי רצון שנזכה כולנו להגיע למקום הזה במהרה. אמן.